במקום לבלות בטבע, נראה שרוב הישראלים נאלצו לבלות את החג בתורים הארוכים לבדיקות הקורונה. כן, על הבדיקה הזאת רבים פשוט לא יכולים לוותר, והיו מי שנאלצו לחכות בתור במשך שעות. כן, אני קמתי בבוקר, ראיתי שכל המשפחה שלי בריאה ברוך השם, ראיתי שאין לאף אחד תסמינים, אמרתי משהו פה חשוד. תבדוק את זה. מה זה? על מה זה? זה על המלחמה האחרונה. אתם התקשורת רוצים לרעתנו. זה בקשר לקורונה. אז טעות שלי, אתם התקשורת רוצים לטובתנו, אתם. חיפשתי את המתחם בדיקות עם התור הכי ארוך, כי אמרתי לעצמי שאני אחזור, כבר הילדים יהיו ישנים. יונתן, בחגים האלה אתה לא תטוס לי לשום אומן. למה יש שם צפיפות וחבל לך על הזמן. אני מרשל רק לאן שמשרד הבריאות מאפשר. אני יודעת לאיפה, פנג'ויה. אני מחכה לחיסון ה-32, הבנתי שאחריו אנחנו חוזרים לשגרה סופי. אני שמעתי שמזריקים פה, אז באתי. אני מאז החיסון נדבקתי רק 32 פעמים. מזל שהתחסנתי, לך תדע איך היה אם לא. אני עשיתי חיסון שלישי כדי להיכנס לקניון. מה אכפת לי מהדווח הרחוק? עשה לי את זה לדווח הקצר. אני בבנק, אני באמצע שעוד. פתאום הפקידה מתעטשת. עכשיו זה לא צחוק, אתה יודע אין שפעת. אז אתה יודע, מה זה יכול להיות כבר? אני פה כי בארוחת חג הייתי אצל חמותי, פתאום אני אוכל, אין לי לא טעם ולא ריח, איך נבהלתי? מה קרה, חטפת קורונה? לא, היא פולניה.